תמיכה לעסקים קטנים ובינוניים בתחום המקצועי של ראיית חשבון, של חשבונאות, של דיווחים כספיים, של מיסים, של מיסוי בינלאומי, של מע"מ, של כיצד לנהוג, מתי אתה מרוויח, מתי נקודת האיזון הגיעה, מתי אתה מתחת לנקודת איזון ומתי אתה עובר אותה, מה הרגרסיה שהתפתחה במחירות יחסית לתוצאות שלהם אנחנו מצפים. ליווי כזה מחייב בעצם את העסקים הקטנים והבינוניים להיעזר בגורם חיצוני. בדרך כלל הגורם החיצוני שהוא מחויב בו הוא רואה החשבון, שבעצם מהווה חלק, נדבך מרכזי בפעילות העסקית שלו. האלטרנטיבה היא לסחור איזשהו יועץ כלכלי ויועץ כספי ויועץ פיננסי ויועץ שיווקי ויועצים אחרים שבעצם עוטפים אותו ומנסים לקדם אותו בתחומים שבהם הם רואים חשיבות. אבל רואה החשבון ישנו שם, רואה חשבון שיכול בעצם לתת בקאפ, לתת גב ולתת ייעוץ בכל נקודה שהיא על פני לוח הזמנים שבהם מתקדם העסק. אנחנו מדברים בשנה השלישית של עסק שקיים והוא בודק את ינואר מול ינואר ואת מרץ מול מרץ, את המצטבר של 3 החודשים מול התקופה הקודמת, מול 2 תקופות אחורה, רואה לאן הוא נע, מה ההוצאות הקבועות שלו, מה ההוצאות המשתנות, כיצד הוא יכול לייעל את המערכת, ומחשב אם נוסיף מכשיר מסוים שהוא צריך להשקיע בו סכום X, כיצד זה ישפיע על זרם ההכנסות שלו, כיצד זה ישפיע על זרימת המזומנים, כיצד זה ישפיע על ההוצאות, יקצר אותם, יגדיל הכנסות, יקטין הוצאות או לא. וצריך לבחון את הדברים האלה גם עם המציאות האמיתית שלה ולא לפי רחשי לב. תוצאות כאלה מביאות עסק למצב שבו העזרות ברואה החשבון יכולה להביא אותו לחוף מבטחים, לנקודה שבה הוא יודע כיצד הוא פועל, כיצד הוא מוביל את עצמו ולאן הוא מוביל את עצמו ומה התוצאות הצפויות להיות, ולאחר תקופה לבדוק אם הטרגט, המטרה שהוא הציב לעצמו בעצם הוא באמת חותר אליה והגיע אליה או מתקרב אליה או עבר אותה ומגדיר לעצמו סדרה של יעדים חדשה שמביאה אותו למצב שבו הוא יכול להגיד אני הולך עוד צעד אחד קדימה. בהצלחה.